השנה יום ל"ג בעומר בעזרת השם, הוא יוצא ביום חמישי שהוא סמוך מאוד לשבת. וכבר למדנו שלמנהג האשכנזים נוהגים בכל מנהגי האבלות רק עד ליום ל"ג בעומר, זאת אומרת עד יום חמישי הבא עלינו לטובה, שמאותו יום קבלה בידם הפסיקו למות תלמידי רבי עקיבא, אבל למנהג הספרדים ובני עדות המזרח אין להקל בזה אלא מיום ל"ד לעומר בבוקר, כלומר ביום שישי, כמו שפסק מרן השולחן ערוך, שמיום ל"ד בבוקר, שזה בעצם יוצא יום שישי, אפשר להסתפר. ויש כלל נקוד בידינו, בהלכות אבלות, ביורד דעה, סימן שין צדיק ה', שמקצת היום ככולו. כלומר, משעה שעבר מקצת מהיום האחרון לאבלות, אין עוד חובה לנהוג במנהגי אבלות. לדוגמה, מי שנוהג לא עלינו ולא עליכם, שבעת ימי אבלות על אחד מקרוביו שנפטר, הרי שביום השביעי לימי השבעה, הוא יושב בשעות הבוקר על גבי הקרקע, ונוהג את כל מנהגי האבלות, שהוא לא נועל נעלי אור וכדומה, ולאחר מכן, אחרי שמתפללים שחרית, עומדים המנחמים ואומרים לו פסוקי נחמה, והוא מיד קם מן האבלות. וכן לעניין מנהגי האבלות בימי ספירת העומר, יש כלל נקוד בידינו, מקצת היום ככולו. ולכן, למנהג האשכנזים, למרות שיש לנהוג אבלות עד ליום למד ג' לעומר, כולל למד ג' לעומר עצמו, בכל זאת, מאחר וחלפו כמה דקות מיום למד ג' לעומר, הרי שמקצת היום ככולו, ושוב אין חובה בידם לנהוג מנהגי אבלות. וכן למנהג הספרדים, שמפסיקים ממנהגי אבלות ביום למד ד' לעומר, לא צריכים להמתין עד שיחלוף כל יום למד ד' לעומר כולו, אלא מספיק שעבר מקצתו ומקצת היום ככולו, ולכן ביום למד ד' לעומר בבוקר, אחרי התפילה, כבר רשאים להסתפר. ונחלקו רבותינו הראשונים, האם הכלל הזה של מקצת היום ככולו הוא חל כבר מהלילה? כלומר, הרי אנחנו יודעים על פי היהדות מתי היום מתחיל. היום שלנו, כמו שאנחנו לומדים בברכות, הוא מתחיל מהלילה, ויהי ערב ויהי בוקר. אז יש מחלוקת ראשונים, האם הכלל הזה של מקצת היום ככולו הוא חל כבר מהלילה? זאת אומרת, אדם שיושב שבעה על קרובו, על אחד מקרוביו לא עלינו, האם לאחר שחלפו כמה דקות מליל היום השביעי, כמה דקות אחר צאת הכוכבים, האם הוא כבר יכול לקום מהאבלות? יתפלל תפילת ערבית, האם הוא כבר יכול לקום מהאבלות, או שהכלל הזה שייך דווקא ליום עצמו, להלכה? פסק מרן הבית יוסף כדעת רוב הראשונים, שמקצת היום ככולו הוא שייך דווקא ביום. ולכן מנהגנו שקמים מן האבלות דווקא ביום השביעי ממש, ולא בלילה, ולא בליל השביעי, שזה בדרך כלל הזמן שבו עושים את ההזכרה. ולגבי ימי הספירה, גם כן נחלקו בזה הפוסקים, שלדעת הפרי חדש, אף על פי שלגבי אבלות ממש אנחנו פוסקים שמקצת היום ככולו שייך דווקא ביום, מכל מקום, לגבי מנהגי האבלות ששייכים לימי הספירה, יש להקל בזה כבר מהלילה. וככה פסקו עוד מגדולי האחרונים. אבל מרן השולחן ערוך החמיר בדין הזה גם בימי הספירה, וכתב שאין להסתפר אלא מיום למדלת ממש. למרות כל מה שכתבו ופסקו עוד הרבה בגדולי האחרונים, מרן השולחן ערוך הוא החמיר בדין הזה, והוא אמר שאין להסתפר אלא מיום למדלת ממש. ובכל זאת פסק הרב עובדיה יוסף זצל, הוא פסק שבשעת הדחק יש לסמוך על דברי הפוסקים שיש לחשב מקצת היום ככולו כבר מהלילה. מה זה בשעת הדחק? אז אפשר לקחת את השנה בתור דוגמה. השנה שאנחנו עומדים בה, יום ל"ד לעומר הוא חל ביום שישי, וקשה מאוד להסתפר ביום שישי שזה כבר ערב שבת, הרי כולם הולכים עכשיו לספר שיספר אותם, ויש לחץ, וכנראה שחלק מהאנשים גם לא יספיקו להסתפר. ולכן, אומר הרב עובדיה, אפשר להקל בדבר ולהסתפר כבר מליל ל"ד לעומר, כשיש צורך בדבר. כשאתה חושב שאתה לא תספיק ואתה לא תוכל, אתה יכול השנה כבר להסתפר מיום חמישי בלילה, ולא לחכות ליום שישי בבוקר. וגם לעניין נישואים, שאסור לשאת אישה בימי הספירה, בכל זאת בשנה הזאת מותר לשאת אישה כבר מליל ל"ד לעומר לספרדים, שאם לא כן מה יקרה? יום שישי אין את הזמן להתחתן, ובעצם הנישואים התעכבו עד אחרי יום שבת, ולא רוצים לעכב. אז כבר אפשר לעכל, ומליל יום חמישי אפשר כבר להתחתן. ולכן לסיכום ההלכה, בשנה הזאת, בשנה כמו השנה שלנו, שחל יום ל"ד לעומר ביום שישי, בשעת הדחק יש להקל להסתפר, או לישא אישה כבר מליל ל"ד לעומר, כלומר מיום חמישי בלילה, ולמנהג האשכנזים בלאו הכי יש להקל בזה כבר מיום ל"ג לעומר בבוקר.